לכולם, מה קורה? תודה שחזרתם. אם אתם חדשות כאן, היוש, אני טל. אז היום אני יושבת לצלם לכם סרטון, כל קניות ממקסטוק. אני לא יודעת אם חלקכם מותקנות או לא, אבל אני כרגע בשלבים של מעבר דירה. ובאמת יש כל מיני דברים ככה שאני צריכה ולא צריכה, אבל בא לי עליהם. אתם יודעות איך זה עובד? בכל מקרה הייתי היום במקסטוק, בדיוק עכשיו חזרתי ואמרתי למה שאני אראה לכם מה קניתי, כי יש דברים שאפשר למצוא, דברים שהם מאוד מאוד פרקטיים, מאוד שימושיים, בעיקר ליחסון, בכלל בחיי היום יום, אז חשבתי אולי זה יעניין אתכם. אז אם בא לכם לראות מה קניתי מהמקסטוק, אז תשארו לפתיח ונתחיל. אז אני רוצה להתחיל בסט קופסאות אחסון. אז מה שאני מתכנת לעשות כרגע, יש לי בשיטת אלכס גם סלסלאות, אבל בגלל שיש להם קצוות, הן תופסות לי יותר מקום. ופה מדובר בחבילה שעולה 15 שקלים, שאגב הסרטון הזה לא ממומן או משהו, כן? שלא תטעו, קניתי את זה הכל בכסף שלי והכל זה, שתדעו. אז אני אתן לכם דוגמה, זו קופסה ראשונה, ואני אוהבת פשוט לחלק את המוצרים שלי באיפור, זאת אומרת שימרים בקופסה של שימרים, ברונזרים בקופסה של ברונזרים וכדומה. אז זה באמת יכול לשמש אותי. אז יש שתי קופסאות שמגיעות פה ועוד קופסה אחת יותר גדולה שזה פשוט מגיע בפנים. אז קניתי שלושה כאלה. האמת שחשבתי בהתחלה לקנות שניים, אבל בדרך כלל הדברים האלה ממש ממש שימושיים ואז אני מתבאסת שלא קניתי יותר, ואז שאני הולכת לקנות נגמר. אז כבר אמרתי, מקווה שזה יספיק לי. אז זה דבר ראשון. דבר שני, אני לא יודעת מי מכן עוקבת אחרי קלואי קרדשיאן ביוטיוב דווקא. יש לה ערוץ ויש לה סדרה של סרטונים, קלואי OCD. מי שלא יודעת, OCD זו הפרעה תורדנית נדמה לי. זה התרגום של זה בעברית, לא בטוחה. בכל אופן, קלואי ממש ממש אוהבת לסדר את המזווה שלה בקופסאות וצנצנות שקופות. הכל נראה כזה מסודר ויפה בעין, וזה משהו שאני באופן אישי מאוד מתחברת אליו. הרבה דברים במזווה אצלי, במיוחד קטניות וכאלה, מסודרות בצנצנות, אבל רציתי את מה שלקלואי יש, אז מן הסתם זה לא אותה חברה, אבל אלה גם קופסאות שהן שקופות, ומה שאהבתי, ואני חושבת שזו הסיבה העיקרית, מעבר לזה שהן שקופות, הסיבה העיקרית שקניתי, זה בגלל ש יש וקום בקופסאות ברגע שסוגרים אותם, שזה מאוד מאוד פרקטי. הייתה לנו מגפה כזאת של כל מיני מעופפים כאלה ותולעים שנכנסים לצנצנות של קטניות כשלא סוגרים אותם כמו שצריך, וזה בס הרצח. אז חשוב באמת שהקופסאות יהיו בוואקום. אז קניתי 6 קופסאות כאלה, קניתי 3 בגודל הזה, כשכל קופסה עולה 15 שקלים ו-90, וקניתי עוד 3 בגודל הזה, שזה לאורז, לדברים שכאילו מצריכים פחות מקום. בגודל הזה עולה 15 שקלים. אז כן, זה הדבר השני שקניתי. מצחיק שמצאתי את זה דווקא במקסטוק, ואני חיפשת את זה המון המון זמן, אבל חיפשתי כובע קש. כן, זה לא הולך להיות חלק מהכובע קש. כן, אני הולכת להוריד את זה. חיפשתי כובע קש גדול, שיהיה לי נוח ושהוא יעלה על הראש שלי. יש לי ראש יחסית גדול. בדרך כלל הכובעים פשוט יושבים יותר מדי גבוה ובצורה לא נוחה, ואז הם עפים לי. אז הכובע הזה שעלה לי 20 שקלים, נראה חמוד, לא? טוב, אז אם עדיין לא עלה סרטון של משקאות, ארטיקים, קרטיבים שאני מכינה לקיץ, הוא כנראה יעלה בקרוב, אבל קניתי את הקופסה הזאת לשלגונים, שזה ממש ממש חמוד, לעשות פשוט שלגונים בבית בקיץ, וזה נחמד ככה להוציא, זה עלה 5.90 שקלים. אז תמיד טוב שיהיה. אוקיי, משהו שאני חייבת להמליץ עליו זה על המטליות המיקרופייבר שהן גדולות, הן סופר סופר גדולות, יש לי כבר כאלה ואני מתה עליהן. אני יכולה בשני וישים להעביר חדר שלם וזה ממש כיף. אני גם מאוד אוהבת את המטליות האלה בגלל שהן, זאת אומרת, פחות נדבק אליהן לכלוך מאשר הסחבות הרגילות, אז אני ממש ממש ממליצה על זה. זה עלה משהו כמו 15 שקלים, אם אני לא טועה. כן, משהו כזה. אין על זה מחיר פשוט. אוקיי, משהו שאני כמעט תמיד קונה במקסטוק, אנחנו מאוד אוהבים לעשות על האש בטבע, ואנחנו תמיד צריכים איזושהי מפה חד פעמית, אז קניתי 2 מפיות חד פעמיות כאלה, משובצות,
ככה נותן וייב של איטליה כזה. סתם, זה נחמד, זה הולך 5 שקלים, אז קניתי 2 כאלה, ותמיד טוב שיהיה בבית, יש את זה בכל מיני צבעים וכאלה, אז תמיד טוב שיהיה זרוק באיזושהי מגירה כאלה, אפילו בבית לשים, אם אתם עושים על האש, או לא יודעת, באים אורחים ולא בא לך לשים איזה מפה פנסית וללכלך אותה ולכבס וכאלה. זה מפה חד פעמית. אוקיי, לא כל כך מעניין, קניתי תבניות אלומיניום, יש פה 8 יחידות, זה בעלות של 10 שקלים. האמת שאני משתדלת לא לבשל ולאפות עם חד פעמי, אלא עם תבניות רגילות, אבל לפעמים כשאני ממש עצלנית, אז טוב שיהיה. אבל אני באמת משתדלת שלא, אני לא משתמשת הרבה בערך, ואני באמת לא משתמשת הרבה באלומיניום, כי אני יודעת שזה מזהם סביבתי. באופן כללי אני משתדלת לא להשתמש בחד פעמי וכאלה. למרות שיש פה לא מעט פלסטיקים, כן, אבל אני משתדלת שלא. קניתי פה חבילת מפיות ב7.90 שקלים. זה באמת מספיק להמון המון זמן, תמיד טוב שיהיה. זהו, אז זה היה ההול ממקסטוק. אני ממש מקווה שנהניתם מהסרטון. אם אתם אוהבות הולים, סרטונים כאלה, אז תרשמו לי בתגובות ואני אעשה לכם עוד הרבה. אחותכם אוהבת לבזבז, אז למה לא לשתף את החיות שלה עם הבזבוזים? זה תמיד תמיד כיף ופן. סתם, אז זהו, תודה רבה שצפיתם בי עד עכשיו, ונתראה בסרטון הבא.